נתחיל בהכתרה של תיכון שלבת. ישיבת שלבת. אנחנו מאוד שמחים שבחרתם שלבת ובאתם לכאן. לעמוד, כדי לכבד את זיכרונם של יוצאי הישיבה. אור חסה. אליה חבני. שגיא עוזרי. אברהם אסולי. יאיר טבק. דניאל בן ארי. תורג'מן. נועם קריצר. אביחי חן. איתי לוי. איתי פרלמן. איתן שלום. שי תורג'מן. שי לוטרון. אוריאן רוח. ונרד הבוס. אתה מתבקש לשבת. אנחנו מתכוונים להזמין את רב הישיבה ומנהל הישיבה, הרב אבי פיטרמן. הרב אבי. יאללה בוא. ערב טוב. אפשר פתרון, לא רואה כלום. נלך לצד. אי אפשר עם האור בעיניים פשוט. טוב, ערב טוב, ברוכים הבאים. האמת ששאלו אותי התלמידים אתמול מתי אני מעדיף לדבר. אמרתי שאני מעדיף לדבר בסוף ולא בהתחלה, כדי שנראה על מה מדובר. אני מקווה שזה יעבור בשלום. בכל אופן אני אגיד משהו על המחזור הזה של כיתה י"ב. השבת קראנו את פרשת תצווה, ובני ישראל מצווים שם לקחת שמן זית, כתית למאור, להעלות נר תמיד. אז המדרש משווה בין עם ישראל לזית. הוא נותן שם כל מיני השוואות. אחת ההשוואות שהמדרש מביא זה שמה זית, קוטטין אותו וסוחטין אותו, מוציאים ממנו שמן מצוין למאור, אף ישראל, חס ושלום, כשבאים עליהם יסורים יוצא מהם דבר טוב. אז כיתה י"ב לא עברה יסורים, אבל קצת לחצנו אותם וקצת קטטנו אותם, והם לקחו על עצמם משימה לא פשוטה, ואני מקווה שאת התוצאות הטובות נראה פה היום. אני מאוד מקווה שבשנים הבאות, אני אומר את זה לכם למרות שאתם כבר לא תהיו פה, נצליח להתעלות מעל למשוואה הזאת שאומרת שהכתרת פורים עוסקת אך ורק בירידות על מורים. הגיע הזמן שנתרומם קצת מעל הדבר הזה ונלך למקומות אחרים. אין בעיה חבר'ה, בסופו של דבר אנחנו פה, בואו נשמח ונקווה שנעבור את זה בשלום. יישר כוח לכולם, לכל העוסקים במלאכה, ובהצלחה לכל השחקנים, וערב טוב לכולם. Night and day. תודה רבה לך רבי. יש לי כמה עצות בשבילך לשנה הבאה, תבוא אליי אחר כך. אנו מתכבדים להזמין את מחנך כיתה י"ב 2, הרב בנימין שחור, לשאת דברים. טוב, בניגוד למה שאבי אמר, אני כן יודע את הסצנה. אני רק רוצה לספר שלפני 10 שעות בדיוק היינו פה, הרב חיים ואני באנו בחזרה גנרלי, ראינו מחזור שלם עם עיניים אדומות אבל עם אור על הפנים, עם שמחה, ראו ממש שמחה על הפנים שלהם, והשמחה זה גם מתאים לדמות שלי אחרת בהכתרה, זה בסדר. שמחה אצלי ישר זה התקשר עם הקטע הזה של משנכנס אדם מרבים בשמחה, וניסיתי לחשוב מאיפה באה השמחה הזאת שראינו על הילדים שלנו, בעצם על כיתות י"ב, ואולי חשבתי על 3 נקודות שהן בעצם אולי קצת עשו ספוילר להפתעה. הנקודה הראשונה זה יצירתיות, שאדם באמת מביא מבפנים
את הדבר המיוחד שלו, זה משמח. ופה באמת, בלי במאי, ומאפס לגמרי, כישרונות מוזיקליים, כישרונות של הקלטה, כישרונות של ריקוד, אתם תראו, היצירתיות היא משמחת, וזו שמחה פנימית ואמיתית, גם עם העיניים אדומות מלילות לבנים. זה דבר ראשון. דבר שני, נקודה שנייה שחשבתי שגם היא מביאה שמחה, וזה גם קשור לפורים, זה הביחד. אבי קצת דיבר על שקוטטים, אז אני לא יודע כמה הזדמנויות כאלה של ביחד היה לנו במשך השנה ממש, שהתגייסות כל אחד עם הכישרונות שלו, והביחד החברי הזה הוא משמח. ונקודה שלישית, וזה ממש קשור למה שאבי דיבר, שהיא תוצאה של השתיים הראשונות, שאם השמחה היא פנימית וחברית, אנחנו כבר לא מחפשים את הלרדת ואת הציניות, השמחה החיצונית היא כאילו כבר לבד יורדת, ואני מוכרח להגיד שבעניין הזה לא צריך לדבר על שנים הבאות, אני מתפלל שאנחנו עוד, תמיד זה קו שמפחדים, אבל היה לא מעט פעמים שהם באו אליי, וכאילו תמיד חושבים שהמורה צריך להגיד לו, זה תסננו, זה צנזורה, זה. היה לא מעט פעמים, אנחנו היינו באותו צד פשוט. כולנו רצינו שהשמחה תהיה פנימית, כולנו רצינו שיהיה מצחיק, והיה לא מעט פעמים שהם באו ואמרו לי, אולי זה פוגע, אולי זה, אמרתי להם, נראה לכם פוגע, תכניסו. ולכן אני באמת מאחל לכולנו שנהנה, אבל עוד יותר מהאיחול הזה, אני מאחל ומתפלל שכולנו אחרי ההופעה הזאת נהיה באמת הרבה יותר שמחים. תודה רבה. תודה רבה לרב בנימין. לפני שמתחילים, נשמח אם תכבו טלפונים. שלום לכולם, קוראים לי המורה רחלי שראל. דבי, המתוק שלי, בבקשה תעזוב את הטלפון שלך ותביא אותו על שולחני. קבל את ניידך או שימו בתיק. אני על חבל דק, ההכתרה עוד רגע, אבל אני בפקק. בבוסטר לידי יושב זיינו כל כך תמים. חבר'ה, לקבל במחיאות כפיים סוערות את המורים שלנו! המורה רחלי! המורה יעל! המורה ארלה! המורה הרב שמואל! המורה אבי ברב! הרב אבי! הרב בנימין! הרב הנה! והמורה עיוור! שלבת, אתה אומר יוקרה, כשאתה בשלבת, הקבעות חגילה. כולם עכשיו יושבת, כי היום מתחיל מסע נפלא. עוד בוקר בשלבת, עוד בוקר של תורה, ילדים עכשיו לשבת, נפתח את הגמרא. אני אהיה לכם גם, כי יום אחד אתה עוד תהיה רב. מה הוא רוצה?
עושים. שלם את זה בגוד עם אנשים כל כך טובים, כל כבוד משנה את העולם. שלם את זה בגוד אליו שולח את הילדים, שלם את זה מקום משהו שם. תלמידים טובים, אף פעם לא מגיעים, כשהם מגיעים, מחים כדור. בכיף אין סוגרים, 5 יחד לא עושים, מי שלא עושה סתם שבור. שולבת ישיבה זה שלנו עובד והלומד. איך בוא להיכנס בחדר וחצי הזה? בא לך על הזמן, אנחנו מרימים פה, אני שם לך פן. כאן, ממש כאן. הרב אבי, זה לא ייתכן! כיצד הרב מאורע שכזה? השם ישמור יצילו רכב, עכשיו הוא זמן קריב, תסביר לי מה קרה כאן! הרב הלל, תגבר אותי פה! מי אל מה זה? היי, יש לי דף. נעים מאוד, כן? ברי, בטח המורה רחלי. נעים מאוד. כן חברים, אני מבין שאתם בהלם, גם אני הייתי ככה, אבל ברי וגרי הסבירו לי. אני לא יודע איך להגיד לכם את זה, אבל שלבת בסכנה. כן, כן, הרגע באנו מהמועצה. נגמר הכסף. כמות התלמידים פוחתת משנה לשנה. איך נגמר הכסף? זה יוצא דופן! הרי יש מימון מהמועצה, לא? כן, אבל גיל לבנה בזבז הכל, עשה שביל אופניים. בקיצור, נגמר הכסף, מתחילים פה בקיזוזים, שיפוצים, הוחלטה הצעה, לפתח מועצת קיזוזים. מה, רגע, אז הרב אבי, מה שנקרא, מה עושים? אני אומר, בוא ניקח את כל הנשמות שלנו, את כל התינוקות של בית רבן, נרים את כולם למען סיירת. מי יכול לומר עליה, יש לך משהו? אני יכול לבנות קרן לייזר אולי. אוקיי, תמשיך עם הכיוון הזה, אבל אני חושב שמעבר לזה צריך למצוא עוד רעיונות שיוציאו אותנו מהבור שנקלענו אליו. יש מתנדבים? אני רק שואל נושא, אם כבר נסעו, אולי יוגד, צחי נאווי, הלכתי ביי. מה שנקרא, הרב שמואל. פה עשינו בין שלושים, כאילו מה... אתם מעולים, סיירת. טוב, חבר'ה, כנראה שאתם נבחרתם, בהצלחה. יש לי פגישה, אני הולך. מה נשמע? מה נשמע, אבי? אני אגיד לך מה נשמע. חייבים לחשוב על דרך להחזיר את הלכת לגדולתה. אני אבי מרום. שמע, אפשר בקלות לחשוב על דרך להציל את שלבת. זה פשוט יצריך הרבה מאוד עבודה. כן, אבל אני חוזר מוקדם. תראו מועל, יפה. אז מה צריך להביא כסף? אמרת חסר כסף? זה מגיע לבחור, זה מגיע לבדליה, מה זה? מה אמרת? אמרתי כלום שום דבר, מה עושים? אני נשמעת, אני שמעתי, את אמרת משהו. חבר'ה, אני לא אמרתי שום דבר, בוא נמשיך, תגיד משהו. דניאל, כן, אני זוכר אותו, הוא היה מצוין בגמרא.
דבש, איזה צ'מבולול, הוא היה פשוט כזה קסום וחלומי. אני נגנה אותו גם, כי זאת ממש זה תלמיד שואל אותו. בוא נתה, מה עושים? לא, אני לא מתבלבלת. תאמיני לי, את מתבלבלת. אני מתבלבלת? אוי ויי. So, are we gonna have a problem? את לא מכירה אותי? התאגדנו יחד, עובדים כקבוצה, ואת מנסה לשגע אותי? בדרך כלל הייתי פולשת בנבחרת. והמצב היה אבוד. אני מרגישה נחמדה, אליסה וננה, תעזרו לנו ללכת לאיבוד. ללמד, לנהל, לסמן. כל תלמיד שאותי לא מעצבן. מבחנים, שאלות ועבודות. במשחק סוג בדיחות כמו להחזיר דניאלות. אם את רוצה עצה, תבואי למורה שהיא ללא ספק הכי ותיקה. זה נכון! אני על סטייל שומרת בישיבה, שולטת ואני מגיעה. זה נכון, מותר בספק. Exactly what you waiting for. בוא נביא את דניאל אורט, תלמיד קודשם בלול, צדיק ושמנדרי, יחזיר את האור. אז בוא נביא את דניאל אורט. אני לא באתי להפגין פה כוח ורצון, אני פה רק כדי למנוע מבעוד אסון, כי זו החובה שמוטלת על מורה. דניאל אורט הוא כללה, שמחי עליי זה לא פשרה. את יכולה לבוא, זה סתם רחוק, את יכולה לפרוק, את יכולה גם לא. רק תזכרי שאם לא תצטרפי היום, כך או כך הוא יגיע עם אבי מרום. הוא משוגע, מה עושים? הם הולכים להביא את דניאל בחזרה, לפה איתי או בלעדיי. אני לא מוכנה שהוא יגיע לפה שוב. איבט, בחייאת, את לא מבינה מה יש לך פה. הם אומרים לך לבוא, תלכי איתם, תטעי אותם, תוודא שהם לא הביאו לנו את דניאל אורט. It's in the kiss שלה, תשמחי עמי, פשוט תוודא שהוא לא יגיע והכל ימשיך כרגיל. אוקיי, חכם. 7 בוא נביא את דניאל. שאת פה, אז בוא נביא את דניאל אורט. בוא נביא אותו, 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 בוא נביא אותו. כמו הדוד שלי, שיר דרום אפריקאי. סולנגה סולנגה, ארו בן ארו זונגי. וואלה יפה, הבאת פה אפריקה, שאלה טובה, יפה מאוד, כן? מזכיר לי לפני 60 שנה בגרוזיה, תאמין לי איזה נופים היה שם. היינו יוצאים מטיילים בקווקז העליון, כן? תאמין לי נופים מדהימים. אבל זה מזכיר לי הנוף של היום, לא מטייל, לא עושה כלום, יושב בבית, צופה בטלוויזיה, כן? לא עושה כלום. אבל עזוב אותך, זו שאלה טיפה מורכבת, עזוב. בוא נדבר טיפה פרשת שבוע. פרשת חוקות, כן? אברהם, זה לא קשור לרעיון. אוקיי, עזוב רגע, תן לי להמשיך, כן? מה העניינים? מה מרגש אותי? לתת לתלמידים תקווה שמפרגנים ומפרגנים, ובסוף לתת להם 56 בציון. מה מרגש אותי? אני מתרגשת נורא בשיעור זומבה, פבלוקה קיינה. רציני? בסדר, מה כבר אמרתי? יאללה, בואי נעשה כבוד. חסדך. תפסיק לשיר שם. It's okay. Look away. נו? מה, זה לא ברור?
צ'ופרים, וכמובן את שי עגנון. מה קרה לי עכשיו? יש עכשיו משלחת חדשה של ילדים, של מורים. יש עכשיו משלחת של מורים? יש עכשיו משלחת של מורים? They'll be making sure you stay amused. They'll fill you up with drugs. האופציות. בן דודה עובדת אבל יופי, מעולה. או שאני אעשה לכם ביטבוקס של השיר הבא שהולך להיות פה, או שכולנו נדבר ונתעדכן מה קורה זה עם זה, או שלוקים הגעתי מהסיוט הזה. טוב, אני באה, תודה אלוקים, יופי. They'll be making sure you stay amused. They'll fill you up with drugs and booze. Maybe you'll make the evening news. חבר'ה, תקשיבו, כמו שאתם רואים, אנחנו סובלים מתקלות טכניות רבות, ואני עכשיו מנסה לאלתר. חבר'ה, תגידו, אתם אוהבים את החיקוי של אבי מרון? אני לא שומע אתכם. בפיזיקה. Why'd you wanna go and put stars in their eyes? Come on, Now why'd you wanna go and put stars in their eyes? שבסוף לא אמור להיות. תוציאו רגע טלפונים, תפתחו את הסטורי רגע, בואו נעשה קטע שכולם ביחד ונראה מה נגע או טלפונים, או טלפונים, או טלפונים, אני רק רוצה תילה ניי ניי לפעמים קורות פדיחות, אז מה? חשבנו שתהיה החתרה נהדרת, אז מה? שיקרנו, קורה. אבל ננסה להמשיך מכאן, ויש עוד הרבה סצנות נהדרות, בנינו הרבה על השירים, זה היה אמור להיות מחזמר, אבל בעקבות תקלה טכנית אנחנו יוצאים ל5 דקות הפסקה לסדר את זה ואחרי זה נחזור. You stay amused. They'll fill you up with drugs and booze. Maybe you'll make the evening news. And when you're tripping over your dreams, they'll חברים, מה שיפה בשלבת שאנחנו תמיד יצירתיים, תמיד מוצאים מה לעשות, ואם יש משהו שאנחנו יודעים לעשות זה לחרטט. ימים עכשיו תקבלו את אילון בניטה ואריאל ריינארץ בשיר גאולה. גאולה כמו הופעה של שלמה ארצי עם קונה. תהייתי עכשיו לשנה אני מפחד על השנה נשאיר
עוד שיר. עוד שיר כאילו מטורף ושמענו אותו בסוף. עכשיו זה לי, מה איתך? זה עדיין מביא פייט להפטרה של שנה שעברה, אז... שלום הרב אבי, מה שלומך? ברוך השם ברי, מה איתך? אנחנו מעולה, רעננים, מפוקסים. איפה גרי? גרי לא נמצא, עזוב, דבר תכלס, מה בנוגע כל הבלגן הזה בשלבת? וואו, קודם כל אני ממש רוצה להודות לכם על התראה מראש. בטח, בכיף. איפה גרי? אני רוצה להודות גם לו. גרי לא נמצא, גרי הוא לא פה. גרי? בוא, נראה את לפניך. מה, הוא בסדר? מה הוא אמר על מרכז חדש? הוא סתם, הוא ככה, הוא קצת לא בסדר. גם לי יש כזאתי, עמליה. אז שוב פעם, אני ממש רוצה להודות לכם על ההתראה מראש. שלחתי עכשיו כמה מורים להביא איזה תלמיד כוכב שהיה אצלנו, קוראים לו דניאל אורט. הוא היה תלמיד מושלם. אני חייב להודות שקצת איבדתי תקווה, אבל עכשיו כשאני יודע שדניאל יבוא, אז כשהוא איתנו מי יכול עלינו, אה? אז אתה אומר ששלחת מורים להביא את הגאולה? כן. ויש כמה מורים שנשארו בשלבת. כן, אתה יודע, כל שאר המורים הם לא כאלה מחויבים לנושא, מה שנקרא. כן. גרי, קום, נו, יש עבודה, יאללה. אולי נראה סתם חכם, אך יש דבר שלא גלוי לאדם. כן, יש לי וידוי, הדבר די סמוי, והוא בכלל, אבל בכלל לא סתם. טוב אם אתה ממש חייב. הגיע הזמן לחלק באפס, אני חובב רוק. מה? רוק, פופ, דנס, יש לי את המוב. לא, אין מצב. יום אחד עוד הוציא אלבום. לא, זה לא יכול להיות. אם אתה רוצה להיות פה מורה, אתה חייב לשתוק. אין פה שום שינויים לעשות. תראו אותי מה אתם רואים, תראו על הלשון מדהימה, אבל יש בי יותר, אני חייבת לתת עכשיו בהצהרה. אם בא לך תדברי. יוטיוב זה חלומי, כסף, איפור, תהילה, זה מי שאני. זה בכלל צנוע? זה לא אפשרי. רק מייקאפ, לא משהו רציני. לא, זה לא יכול להיות. אם אתה רוצה להיות פה מורה, אתה חייב לשתוק. אין פה שום שינויים לעשות. תקשיבו לי, אני די רציני, גם במסגן המנהל
ישנו איזה סוד וחייב להגיד עוד, הקשיבו כיצד אני מתפעל. אלוקים ישמור כמה דברים. טוב יאללה, גם אני נהדר בבלט. מצוין. מה זה? משהו שקשור לבגרויות. לא, זה ריקוד. לא יקרה בחיים. יום אחד אני יודע הישג מושלם. לא, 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 זה לא יכול להיות. אם אתה רוצה להיות פה מורה, אתה חייב לשתוק. אין פה שום שינויים לעשות. לא, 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 זה לא יכול להיות. אם אתה רוצה להיות פה מורה, אתה חייב לשתוק. אין פה שום שינויים לעשות. תסלח לי, שמעתי מהצד מה החלומות שלכם. אני חושב שזה מדהים. אנחנו מוכנים לתמוך בחלום שלכם. כשנבנה פה מרכז מסחרי חדש, אתה תקבל סטודיו לריקוד, אתה אולפן רוק, ואת סטודיו לצילום. אבל רק אם תעזרו לנו להפיל את שלבת. תגיד, אני נראה לך כמו פרייר? אני מבקש לשמור על תואר הבחינה. אנחנו לא עד כדי כך נואשים. כי עכשיו זה הזמן, העת להשתנות. אם רצונכם הוא באמת לחיות, הגיע הזמן לשנות את המציאות, לשנות את החיים. בואו אחרינו נתקן את התלות. זה אפשרי. רוק'נ'רול. לא יכול לקרות. זה אפשרי. קצת היפוך. לא יכול להיות. זה אפשרי. רלווה. תנמיך כבר את הכל. יותר מדי מוגזם, יותר מדי מושלם, יותר מדי אומנם. כולם להיות בשקט. יש עסק. נשמע טוב מדי? אני מוסמך להגיד שכן. לפי סדר פעולות נכון עושים זאת. מאיר, תחתום איתם. בוא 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 נגשים כל חלום היום. משימה כה פשוטה, יש תמורה מעולה. תגידו לי מה לעשות, שלא יגיעו לדניאלות. בוא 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 נגשים כל חלום היום. משימה כה פשוטה, יש תמורה מעולה. תגידו לי מה לעשות, שלא יגיעו לדניאלות. הרב הלל, איך היה אתמול בבריא? וואי, אל תשאל, הבאתי את הציוד של השוחט. בוא נגיד שהיה קצר. כי הוא מורה. רחלי, לאיפה אנחנו הולכים? אתם עובדים? הולכים למקום שבו דניאל נמצא. נו, אתם לא יודעים? דניאל עזב את שלבת. לאן כל מי שהולך ונעלם ואינו חוזר? אוי! לא תזרוק שמועה? די, רחלי, תסביר. יש ממלכה רחוקה. אי שם בעלתה. שם אין כלב נובח וכבשה ממליטה. ושם כל מי שמגיע אינו שב וחזר. הממלכה רחוקה. ולשם אנו נפסע בין בנייני גיזי הריבועים למחצה. לא נעשר על ידי פועלים המורמרים או פועלים, ומשם אנו נמצא את האחד ונביא את היחיד והמיוחד. מה זה, השאירו לי פתק? מה זה? אני רק רוצה לנהל את שלהבת.
כבוד הרב אבי. פרי, מה שלומך? הכל ברוך השם. מסור דש למשפחה. ברור. אתה יודע מי שם את הפתק הזה פה? כן. אכפת לך לומר? עוד לא, קצת זמן. מה? אתה עוד תבין את הכל. תפקח את העיניים, תראה תמונה בגדול. אתה יודע, מה שאתה אומר נשמע קצת מלחיץ. הכל יהיה בסדר. רגע, זה המפתח שלי? אופס, זו בטח טעות. אני מתנצל. על מה? קח את המפתח, תשב ונדבר אולי יום אחרי. מקום מקסים יש לך פה, אבי? כן, זו ממלכת שלהבת. ברי! אוי, תסלח לי, אבי. חייב לרוץ. אבל... תשמור על המקום, או אחרת. יום שלישי בבית הספר. כסיר ויעל הולכים רחוק. שוק. הם אומרים שיש השווץ באיזה חדר. זה לא בשבילך, אבי מתוק. עמוק. הם יושבים שם, פתאום אני רואה יותר חבר'ה, צוחקים, לועגים, מצביעים על מפה, ובראש שולחן יושב אדם אלמוני, והוא אומר בלחישה: אני רק רוצה לנהל את שלבת, נהל את שלבת, נהל את שלבת. אני רק רוצה לנהל את שלבת, נהל את שלבת, נהל את שלבת. אבי לא יודע מה הוא עושה, זה באמת חבל שהוא בכלל מנסה לנהל את שלבת, אבל בעזרתכם אנהל את שלבת. עמליה מספרת, אבי כפרה, הייתי במזכירות, פתאום נכנסו שני אנשים. עמליה מספרת, הם אמרו, תני לעבור, עכשיו אני אצלי, לא כולם עוברים. עמליה מספרת, הם אמרו שיש אישור אז הסכמתי, למרות שהם לא כאלה אמינים. עמליה מספרת, ובכן השניים נכנסו, צוחקים, צועקים, הם דיברו ודיברו הם רק רוצים לנהל את שלבת, נהל את שלבת, נהל את שלבת. הם רק רוצים לנהל את שלבת, נהל את שלבת, נהל את שלבת. ונשמה זה נשמע מאיים, מה שמדברים לא רוצה לחמם, אבל תנהל את שלבת, פשוט תנהל את שלבת. נו די, נחזור לעבוד, יש תיקים, מבחנים, סידורים לעשות. אבי, אפשר טביעת אצבע? אוקיי, נחזור לעבוד. הרב אבי המנהל, למה שהוא יבקש ממני את טביעת האצבע? הרב אבי המנהל, משהו פה מצליח, זה ניתן לראות ממש ברגע. הרב אבי המנהל, אולי יש כאן איזה משהו שאני לא ממש מצליח לראות? זה שום דבר אישי, רק מנצלים פה הזדמנות. אתה מפליל אותי? אני נותן לך שירות! בבית ספר כמו זה צריך אחד שנוקשה, מזהה הזדמנויות, יודע מה הוא עושה, גם אם צריך לנהל, גם אם צריך לזבל, גם אם צריך פשוט לקחת הכל ולחסל. שאלוקים יעזור לי, אני רוצה לבנות פה מרכז ללא דופי. מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? זה לא כזה קשה, תגיד לי מה אתה רוצה, אבי? אני רק רוצה לנהל את שלבת, נהל את שלבת. אני רק רוצה לנהל את שלבת, נהל את שלבת. אני רק רוצה לנהל את שלבת. בשלב ראשון, לאחר שקריאות תחלואותיו של מנהל שלבת אבי פונדר נתמקדו על הכספים שנגנבו מחדר המורים לפני יותר מחודש. הפושע שזכה לכינוי אבי פינגרס מובל כעת למעצר ודינו יחד עם דין בית הספר של הבר, ייצג אבי פינגרס שאלה. זה ממש מקרה מצער, אני חייב למצוא פתרון ומהר. לשלבת יוצא כזה שם, תעזבו אותי, אני לא אשם. רבי אבי תבוא לעזור, שום דבר לא ישתנה מאחור, אין שום דרך אחרת, אני רק חייב לנהל את שלהבת.
שיחברו אותנו. בטח, אני רק רוצה את מכשיר הסלולר שברשותי. מה? הלו? תצעק. הלו? הלו? כן! גזוסטרה! יפה, מי זאת גזוסטרה? הבת שלי שתחיה. מה? מה זה? מה קרה? כן, אולם קסיר בקיסריה, כן? יפה. קסיר, קיסריה, אחד. מה זאת אומרת התפנה? אז מתי המאורע? אוי, שים אותו ומזל טוב ומזל טוב ושים אותו יהלנו לכל ישראל. שים אותו ומזל טוב מזל טוב ושים אותו יהלנו לכל ישראל. שים אותו ומזל טוב מזל טוב ושים אותו יהלנו לכל ישראל. שים אותו ומזל טוב מזל טוב ושים אותו יהלנו לכל ישראל. יכול להיות הרב של המאורע? בטח הרב של המאורע. קדימה. בטח. אני. חילקתי קודם? יש לנו בחירה? חברים, לא לעלות חשד. אבי, בוא. רוצה לדבר איתך? מה? אני יודע בחור של פיזיקה. רוצה לשמוע שיר, תראי רק מבט קצר. המורה הביא, מה אני צריך משחק? אוקיי. יאללה, תלכי, רק אל תעברי את הגבול. יאללה, ישר, סוף, די. מה זה? איפה אבי ליל? ואיפה איבט? ואיפה אבי? ומה אתה עושה? חולה! תנו לנו את אבי ונלך! אבל איפה שמת את אבי? אבי! מה קרה שלום לך? חבר'ה. לא יודע. בוא נגיד שרגע אחד אני הולך עם ארלה, ורגע שני אני מוצא את עצמי נעול בתוך ארון חשמל. אני וארלה סגרנו מעגל חשמלי. אוקיי. מה אתם רוצים? הרב הלל? קדימה! אוקיי, אין לאף אחד פה כלום פשוט. תנו לנו ללכת. כן, חבר'ה, בשביל מה כל הבלגן? אתם מבולבלים, אנחנו מבולבלים, אני טועם את המתכת. בואו פשוט נפנה איש לדרכו, מה שנקרא. לא כל כך מהר. מאיר! מה זה? קרן לייזר. זה 20 שניות עד שהיא מתחילה לפעול. למה עשיתם את זה? גרי וגרי זכרו אותנו כדי שלא תגיעו לדניאלו. זה המעשה. חשבתי שיש לכם יותר יושר מזה, ועוד לתקוף אותנו ביום חתונתנו?
כולכם נחש בליל כלולה! עוד 10 שניות. מתכוונתם לעשות 5 יחידות אם זה משתלם? איפה? אני שומעת! תלמידים מדברים בפלאפונים, לא עלינו! אבל נורא, צריכים להתחזק מהמאורע הזה. קדימה, בואו נמשיך הלאה. כל הסיטואציה הזאת הייתה לי ממש מבלבלת. מעניינים. אני לא רגיל לעסוק בסיטואציות מסובכות. אני רק עוסק בפיצוח תורת היחסות ובפיצוח החומר האפל והבהיר של הקוסינוסים, טנגנסים, קוטנגנסים ואחד חלקי טנגנס. הרב הלל, מה אתה עושה כשמשעמם לך? אני אוהב לחתוך סלט וגם לחתוך לילד. חברים, אני ממש לא, חברים, התבלבלתי, קדימה, אנחנו ממשיכים הלאה! הלאה! אני גם קצר, תוחד למועל, בסדר הזה. אין בלבולים במשמרות לפעמים? תראה, אתה לא במקרה. אתה מפשל על פרה, זה בסדר. אתה מפשל על בן אדם, יש לו משפחה, אנשים, זה פרוצדורה שלמה. חברים, הגענו. בוקר טוב. כמה זמן לא שמעתי את זה? אלי, איך התגעגעתי אליך? מה? מי זה? נעים מאוד, אבי מרום. מה אתם עושים פה? עזבתם את שלבת? רק מי שעזב את שלבת נמצא פה. באנו לקחת חבר. אין פה חברים. למה אתה מתכוון? בוקר טוב. מה? בוקר טוב. כל יום שאנחנו פה בממלכה עושים מסיבה בפלה, רוקדים ושרים בלי שאלה, כל יום עושים חגיגה. אין פה תלמידים מציקים בסביבה ששוברים כל דבר, זה נורא. מעולם לא היה חסר כאן שתייה, ודורון פה הוא בעצם הסיבה. כולם אוהבים את דורון, מעריצים את דורון, כולם רוצים להיות כמו דורון, כי גם בזמן שניהלתי שום דבר לא היה נכון. אני זוכר איך מסלומון ביקשתי להתקין פה בריכה ולונה פארק במעון. היה קשה בלי דורון, אחלה כיף לדורון, אחד כל לא מעשן כמו דורון, כי גם בחלטורות משרד אחר חסר בחור כמו דורון. הדליק הוא זיקוק, תריעו לו שוב, הרב יהודה פקח עיניים, דורון הכי חשוב. בעצמות הרב יהודה, פקח עיניים. מלך העולם זה דורון, החברה זה דורון, בוקר טוב מאוד רק לדורון. אין פה עוד אדם כמוני, מוריד מסמרים בשוט, כולם מסכימים ובלי דופי. האמת שיש אחד שלו, קוראים לו אורט. בואו אחרי דורון, הלוקים לדורון, אף אחד לא עייף כמו הקול של דורון. ספיקה, תשכח לפרגן על הבגדים.
אין על הסטייל של דורון. כשבאתי לפה היה מדכא, מתגעגע לערפאת זה עצוב, אבל עכשיו אני שוב מלא, אני פה האיש שצריך לשוב. ועכשיו חברים, בזכות הממלכה האפלה אוכל להגשים את החלום הגדול ביותר שלי, אני אהיה מה שאני רוצה. יש! אני חייב מלך דורון! אפלה, הכי כיף אפלה. יכול להיות אני אמיתי באפלה. ואין מכנסיים ארוכים. הגיע הזמן להיות בלי פיגרים. אז נגיד את זה שוב, רמי אל תהיה עצוב. אין פה רב שעומד וזועק למנחה, ומה זה בכלל מפנה? ומי המנהיג לא תוכל להגיד. הוא הציל את העניין, הוא השלים את המניין. ד' ו' ר' ו' איזשהו משהו שמור על נתק, דברים על כדורגל ועוד דברים על עבר פלילי שלא ידענו קודם. אב בית שהוא גם שוטר בקהילה. אנחנו רוצים אותך איתנו. בוא איתנו, דניאל. בוא איתנו. בוא איתנו, דניאל. דניאל, בוא איתנו. בוא. אישה ברחובות ירושלים, פניה מהירות, מהירות, מהירות. תני, דניאל, הוא רוצה ללמוד פיזיקה? לא, זה מוזר. מוזר? טוב, כשתדע לך שאני התקבלתי לצה"ל בזכות הפיזיקה. הוא רוצה לשמוע קצת על סיפורים פיזיקליים מהשירות? עזוב, תן. רוצה ללמוד איתי איזה סברה ככה? סברה? לא. לא, רגע, אז מה עם מבחן הלכות חנוכה? זה נשמע מיותר. יש פה את ההבטחות. רגע, רוצה לראות איך חותכים? מספיק! קדימה, בואו, קדימה, צריך לחזור לבית הספר. בואי, רחלי, בואי שלומך רחלי, בואי תיכנסי, אתה תיכנס גם אתה. אתה תתקרב אליי, אתה מוזר. אותך מכירה, מה אתה סיפור? מה אתה סיפור? תראה אותך משחק, תיכנס, תשאר אתה בחוץ. רחלי? אל תתקרבו! אבילל! היה! אני רציתי להתנצל. זאת אומרת? אני... לא! אמא! אני טעיתי. מה גרם לך להבין זאת? אנשי עסקים. ולקחו את מכונת הקפה. אצלנו בבית. לא טעו מאז בריאת העולם. עוד יש לנו את המושב. אני רוצה שתקחי את זה. מה זה? זה הסירון שלי. מה אני עושה איתו? תיכולה. שירזי, אחי. תגיד, מה עם כיפה? מה עם כיפה שלך? לפרומו, מה הטעות שלך, כיפה? תראה, יש לנו כאן. מי זה? למה, היית פה מורה? דניאל, לא! דניאל, לא!
די כבר, תעזבו אותי. כבד את השמיניסט. תעצרו ממנו! זה הילד שהבאתם? על השלוש. הילד לקש, מה עושים? נו, היה מקסים פעם. ארלה, יש לך מישהו לאמן אותו? יש רק אחת שיכולה לאמן אותו. בטח. יאללה, תלך קדימה, ישר! איבק! לא. אנחנו צריכים שתזמיני את דניאל. את דניאל. את דניאל. הוא? אותו? כן? אתה עושה לצחוק? לא. שאני עשיתי שום דבר? ממש לא, אין לי כוחות לכל הדברים, אני מדברת ולגן לדבר איבק! היחידה שיכולה לאמן אותו. בסדר, אני אעשה את זה. אבל זה אומר שכולכם באים מחר לשיעור זום בשלבת, באולם ספורט, מי שלא מגיע, ארלה מגיש אותו לבגרות. יאללה, קדימה! אני נותן לכם כלים! אוקיי, אז תוכנית א' נכשלה. צריך לחשוב על רעיון חדש. איזה רעיון? גרי! צריך לחשוב על רעיון! רעיון למה? לך לביסת שלבת, טיפש! נו? בוא נכתוב בגוגל איך לביסת שלבת. בואנה, אתה מטומטם, אתה פשוט מטומטם! זה לא יעבוד בחיים! אני מטומטם! אתה ההורים שלך, אחי בטח! הם גם ההורים שלך! זה אם אתה מדברה שאת לא אחי. לצערי, עזוב אותי! טוב, בוא נראה את הסרטון הזה שלך, נו, בסדר. נו? הנה תראה, יש פה מלא תוצאות על שלבת. נראה לי, רשום פה חצי מהאתרים זה בכלל רפת מנהל. לא, תוריד חיפושים מערבית. זה מהתקופה שרצינו להעיף את שוקרי מבית ספר, תוריד את זה. תוריד. כן, אני זוכר. יאללה, שים לי את הסרטון. הנה יש פה איזה אתר שואה מינוס. אלו סרטון. בוא נראה. כמו משפחה, כולם דואגים אחד לשני, יש המון אווירה טובה בשלבת, תפילות נעימות, יש לנו אולם ספורט ומגרשי ספורט, יש לנו תנאים נהדרים בשלבת. בדקתי ציוני בגרות של כל הארץ ובתי ספר בסביבה, ואתם יודעים שאנחנו יותר גבוהים בממוצע, יותר מנחלים ויותר מצפירה וכמעט כמו גבעת שמואל. אז אחלה תלמידים, אחלה צוות, מה רע? קיבלתי 10! אנשים פה, כל אחד פה עוקר הרים ושנאה, אנשים פה מפציצים, הבית מדרש תמיד מפוצץ. ברכו את השם המבורך. היי חבר'ה, מה הלו"ז? מה קורה פה? למה אין אף אחד לא מתפלל? לא, תגיע ב3 בלילה, מלא פה. סלוד זה אחלה בית ספר ואני נהנה בו מאוד ואנחנו סלה ראשונה. משהו נהנות פה. מי שם לי את זה במחסן? בפנים, כנראה שתל בפנים.
אני מת על שלבת, אין בית ספר שאני יותר אוהב משלבת. תמיד יש פה אקשן בהפסקות, יש פה אנשים, יש פה לימודים, תראו את הלימודים. שלבת זה... שלבת זה מאפן. אני עוזבת שלבת. לא, אל תהיה. סתם. כן. אתה רוצה מפתח של טויוטה בראש? תתחיל לדבר. שלבת זה סבבה, שלבת זה נחמד, שלבת זה חמוד. אחי, אני שמאלני. אין מצב, אחי, אני יותר שמאלני ממך. אני הכי שמאלני בעולם. אני הכי שמאלני בעולם, אוקיי? אחי, אני צמחוני. אחי, אני טבעוני, אוקיי? טוב, נצח. בכל מקרה, תעבירי את הכתבה על בשר חתולים בנקניקיות שמוכרים בשלבת. ברור, תודה רבה. תעבירי את הכתבה שנקראת ברד מדרום ספרד. הקשר בין הקפיטריה לבין התורם של שלבת. חייב לציין, השם של הכתבה פשוט וואו, גאו, באו. לגמרי. היי, תראה אורחים! היי! נעים מאוד. מה קורה? מה ניש? ברוכים הבאים למשרד החדיש. יואו, אצלנו תוכלו לשפוך את כל השקרים על גיל ולכמה שהוא מגיל. יואו. עזוב אותם, כן? אנחנו צריכים את העזרה שלכם. דבר לאבאלה. אוקיי, בכל מקרה, אנחנו רוצים להביס את שלבת. הבנו שאתם מקצועיים בזה. טוב, תראה אם יש משהו אחד שאנחנו שונאים זה את שלבת, אבל כל כך מאוד. אז אפתח את נגד השיימינג שלי וראה מה אוכל להציע לך. גרפיטי בישיבה, עשינו. אחוז עוברי בגרות נמוך, עשינו. פרומה גרוע לבנות, עשיתי. טוב. אם אתם באמת רוצים להביס את שלבת, נצטרך לשלב כוחות. אז בואו נשלב כוחות! מה הם עושים? לא! Say you wanna grind, let the rhythm take you home. Ride it like you do the rodeo. When it takes you, let it go. Around the world, people dancing Zumba. Everybody dance and bouge, bouge. Put your hands up, souke, souke. Shake your hips and hule, hule, ho. Everybody dance and bouge, bouge. Put your hands up, souke, souke. Shake your hips and hule, hule, ho. Shabba, move aside, I said dance like a shot. Make it move the area. I said boom, boom, boom. Shake your body, baby, do that conga. Yourself any longer. Shake your body, baby, do that conga. No, you think you yourself any longer.
נפלאות, יופי, תודה רבה. זה בעיניו. זה בעיניו. Damn, it feels good to be a gangster. A real gangster ass nigga plays his cards right. A real gangster ass nigga knows his fucking mouth is right. אמרת שנעבוד על לאמן אותי. אותך? כן, דניאל. אותך? כן, דניאל. אותך? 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 כן, דניאל. אותך? כן. Going in all rock. כל מה שצריך לעשות מהצד אנשי העסקים, זה נמצא פה. מה זה רוקדים פה זומבה? אנחנו מתאמנים פה. וואלה, אני, יש לי חגורה שחורה בלעשן נרגילה, טל! אמיר, כוס. כוס זה ערפאת. אמיר, יפה. קופי. אמיר, כוס סוכר. טיפה, עזוב, תגיד לי מה אתה עושה? זה אימון, עזוב, תן לי זה אימון, משהו צריך, זה ספורט, כן? על הדניאלי, סיפרתי לך פעם על הסיפור על הגרוזיני שהיה צריכים עד המולדובה? סיפרת. בסדר, מה אתם לקח, מה אתה מסתכל עליי כמו איזה שריקן, תנתר! גדול אתה דניאלי, גדול, יפה מאוד. אוי, פוגעים בו. לא שברירי כסרסיף הנידף ברוח, מספיק. איבט, תעשי משהו. דניאל, מה שאתה צריך לדעת, זה לדעת איתו כניסה. מה, ככה הוא? לא, תבוא, שיכנס בצעדי רדיפה, כן? ככה, דניאלי, תסתכל. איתו כניסה, לעשות כאילו זה פשוט נורא, הכל זה נורא, זה נורא, יש לנו מלא מה לעבוד. איבט? מספיק, למה את מתייחסת אליו ככה? אני מתייחסת אליו כמו אל גבר, יאללה בוא. זה מדהים אותי. אתה יודע למה איבט מתייחסת אליו בצורה מזלזלת שכזו? תעשה אחד ועוד אחד. נו? יוצא 2. נו, ספר. לא יודעים על העבר של דניאלה ואיבט? לא. הכל התחיל כשאדוארדו כוכב הגיע לביקור בשלבת יחד עם אשתו חביתה. כל המורים התארגנו והתגנדרו לקרב, כי הנהלה רצתה שהוא יתרום כמה שיותר כסף. אדוארדו הגיע וכל בית הספר היה מקושר ככל האירוע. אני אישית ניקיתי שנים. עכשיו, אדוארדו הוא לא ידע עברית, או אנגלית, או ערבית. אז לקחו את התלמיד שידע ספרדית שיתרגם אותו, דניאל אורט. דניאל תרגם ותרגם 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 ותרגם, אבל כשאדוארדו הגיע לסכום שהוא מעוניין לתרום, דניאל התבלבל ותרגם 500 שקל ל-500 מיליון שקל. הרב אבי השתגע מאושר, הוא בזבז מיליונים על הבית מדרש החדש ועל בניינים ועל פוני לבת שלי שתמיד רציתי. אבל מורה אחת בבית ספר שדוברת ספרדית שמעה את הטעות וגירשה אותו מבית הספר בבושת פנים, באיום שלא יעז לחזור לעולם, כי היא ידעה שהוא זה שקבע את גורל בית הספר. מורה אחת. איבט! בודיו! הוא מעל. קול. זיו את המורים לאנגלית, שומעים את הסוף. אוי, זה נורא! איך אתה מכיר את הסיפור? אני רק רציתי סוס בוני. שמעתם הכל? לא שמענו כלום. אין שמות! לא שמענו! שמעתם? איבטוש!
הגיע הזמן שתשלימו. אני יש לי איתו? למען שלוות. כל הצרות פה הם בגללו. סליחה איבט, זה לא יקרה יותר. אמא שלך. רק שתדעי שבממלכה האפלה, סלומון שיפר לי את הספרדית. תראי מה אני יכול לעשות. אולי זה לבעוד הזדמנות, בסדר. אפשר. בסדר. יש! יופי! אז איך נביס את ברי וגרי? יש לי רעיון. איזה כריזמה, הרגע הגדול הגיע. אתה מוכן? נראה לי. אל תשכח את כל הצ'יפרים שנאספו בכל חייך, וזהו הזמן לשלוף אותם. אבל המורה, זה הרבה חומר. הבל הוא רצה, הבל רשום, הבל הבלים! אתה לא מבין שהכל הבל? תזכור את הצ'יפרים ותקשיב לדברי וטוש. אני לא בטוח, אני לא יודע אם כל מה שלמדתי יעזור לי בכלל. אני עוד לא מרגיש שיש לי את ה... וואלה, יש לך את זה! תצחת אותו! מה זה אמרה לי? תוציא לי את החם תלמד! לא דובים ולא יער. יאלי! ברי! איבט? חלם! אבי, מה נשמע? גרוע מאוד. בטוחים שאתם רוצים לעשות את זה? בוודאי ובוודאי! טוב, עם ארומה. דניאל. אני אבי. דניאל לא, גרי? דניאל לא. דניאל לא, אתה גדול? תגיד לי, מתי הם מגיעים? לפי החישובים שלי, עכשיו. שלהבת מתוקים, אני כאן, אני חופשי. מה זה? מה זה, הרב רבי? איפה אתה? המפתחות בפנים? אברהם, אתה לא מצחיק. הוא והקטעים שלו זה... מי שחרר אותך? חבר'ה, אתם תכף תראו, אבל לא לזוז. לא לזוז, אני עושה סלפי. יצא מטורף, נראים טוב. מתי הרב הלל הזה שלכם אמור להגיע? אנחנו הולכים לפגישה. שלחנו אותו לפני המון זמן להפיד את אוהרדו. אני לא יודעת למה הוא מתעכב. השמיעו את החדוצרות! תשמיעו. תשאלי אותו מדוע הוא מפרז את כל הנועל הרבבי, לשחרר אותו! Despacito, ¿por qué no vas a hacer para que no pasito? ¿Por qué no va? Frente, pero no la vamos a fijo. ¿Qué tipo de canción lo pronuncí? Pero mañana la comida va a ser ¡Hombre! סולן מפיוסה. איזה גבר! אומייגאד! הוא אמר שהוא בזבז את כל הכסף שהוא תכנן לתרום בשלב כדי להטיל את שלב לעלבי, כדי לשכנע אותו, אנחנו עבודים! דניאל, זה הזמן שלך לפעול. טוב גרי, זה נגמר מוקדם שציפיתי. בוא! קדימה. קדימה, דניאל. תעשה משהו! יאללה. תביא קצת. חכה, עדיין. תביא קצת. חכה. תביא טיפה. אנחנו רוצים את ירמני, היי, בוא נסגור את העניין כי אין שום טעם כי אני עכשיו כאן. היי, לא מאשים אתכם
זה לא כזה קל כשיש אדם כמוני. חוטי שומיץ כי זה יהיה קשה, שימו לב מסביבכם אני המלך. נה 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 איזה חמוד איזה קטן, נה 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 אין עלינו, נה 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 אולי כדאי שתלך עכשיו, נה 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 אין עלינו. תעצרו תשמעו זה שלנו, תעצרו תלמדו אני המלך. נה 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 ואם תרצו אולי תלונה, נה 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 אני המלך. אתה נשמע קצת כמו תינוק שיצא עכשיו מהבטן. כמה נוח שפתאום אתה מצליח להוציא מילה. שים לב מולך חיכה עומדים אנחנו ילדות תסתור אין עלינו. אתה נראה כמו מרובע, אני המלך. לך תחזור אל הכיתה, אין עלינו. חזור, חזור. אולי תעשו כבר לבמה, הוא המלך. לא נדבר. זה לא מעניין אבל כן צובעתי שתפסים צבסים פרקלתי כל מילה אתה תפרקי לך Chiamati Balzone, Maniana, Volconte, Maniana, Constantino, che depende con una buon Constantino, Bantino, Partito, Bantino, Ronaldo, De Messi, Falafel, Perco, Passite, Perfindo, Pergula, per persone per dire tal mondo, il gatto d'Eduardo, Juvita, Manzo, per il che ti sempre di liquidi per amore. אני ידעתי שאפשר לסמוך עליך, אני אמרתי לבני וגרי שאם יש מישהו אחד שיוכל להציל... לא הרב, זה לא הייתי אני. לא היה לי שום סיכוי בלי האימונים של איבט. לא היה לי שום סיכוי בלי הקשיקות שלה. אני בחיים, לא הייתי בחיים בלי המחשבות שלה. אז זה אני, תודה. אני גאה בכולכם ואני איך שכולכם פעלתם. עוד פעם הקיצ'ים האלה. אני רוצה לחזור הביתה, אני רוצה לחזור לבניין שלישי. שמור את סטייל! שום סטייל, אני רוצה לחזור לבניין שלישי. איזה בניין שלישי? רגע! אלה אפילו לא הילדים המאפנים האלה מהבניין הזה לא סוגרים חלום! לא סוגרים את הבניין! עלה! רגע, באמת! ערפאת שלי, אז תדע את עצמך. וואלה הם האלה מהנוער הלובד והלומד האלה, גועל נפש. הלומד והלומד? מה? כמה זמן אתם מתלבשים הלומד והלומד? שמאלנים! זה אנחנו! אבל למה? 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 אתם כאלה לא מקבלים ולא מכילים וחוץ מזה אנחנו היינו פה קודם. לא, אנחנו היינו פה קודם. זה פוליטיקה, אבל אם כבר, אנחנו היינו פה קודם. יהודים! אתם מבינים בדיוק על מה אני מדבר? עוף איתכם כבר, עוף די כבר! שוף על הגוף יחידקל אחי, שחרר! זזנו, יש פה עולם ניטרוני וחביתה. יאללה, רון! אוקיי, רוצים כסף? אדיוס! מזל טוב, הצלנו את שלבת.
הטעות שלי. נהניתם? קודם כל סליחה על התקלה ותודה רבה לצוות שעשה למען אנחנו בטוחים שזה לא היה באשמתכם ומקווים שנהניתם ושהבאנו לכם את הזמן הכי טוב שאנחנו יכולים בעצם. אז נקבל אותם אחד אחד במחיאות כפיים סוערות. גרי וברי! המורה, הכובע והאגדה, אברהם טל! חמש בקהל, ארלה! המורה והעיבור והאישיות, יעל! האיש והאגדה, אבי ברור! הרב הילר! מנהל הפדגוגי הרב קסילר! מי נשאר לי? מי נשאר לי? המורה רחל יסרן! המנהל הגדול והחשוב הרב אבי! צמד חמד שלא נשכח אותם, ערפאת ועמי! הרב בנימין והרב חיים! חברים, הוא השקיע המון המון המון. דורון! קבלו אותו, יתרפות את הסיגריה המיוחדת שלו. איינשטיין, מאיר! את מי שכחתי? אדוארדו, בוא אלינו! אחת והיחידה שבטעות שמעתי אותה לסוף אבל בצדק, המורה עיוור! חברים, לא ללכת, לא סיימנו, יש לנו עוד כמה דברים קטנים בשבילכם. תודה רבה, אתם קהל מדהים! אוי, סליחה, שכחתי, יש לנו את אחד השחקנים הכי טובים שאני ראיתי, דניאל אור! כמובן שכחתי את עצמי ואת המזוג התותח שלי, אוקיי, שום פלוס! מינוס, סליחה, שכחתי. תודה לכולם, הייתם קהל מדהים, להישאר, לא סיימנו. הלו? צילמת? יופי. אנחנו עוד נביס את שלבת. אוקיי, יש לנו עוד איזה משהו קטנה הערב שהבטחתי כזמות וזה שיר של חבר'ה, טוב, הבטחנו הפתעות ולא סיימנו, יש לנו פה מלא חברים מוכשרים, באמת שכבה מיוחדת, כל אחד עושה משהו, שייך למשהו, עושה, תמיד מתעסקים בהכל וזה ממש יפה, אז קבלו אותם, הם הכינו לנו הפתעה, האמת שלא כולם שמעו את השיר, ואני שכתבתי חלק מהשיר עם ריינץ ממש התרגשתי, אני מקווה שגם אתם, אז בבקשה קבלו אותם. המאסטרו כאן מחבר את המקבר, אז תכננו לעשות לה שכבה של הפתעה, אבל בגלל החזרות עליה לא נראה לי עד כמה אפקט ההפתעה יעיל פה, אבל לפחות זה לכם.
זה סיום טוב. חסר לי פה עידו. בוא עידו. או ערפאת, מה שתרצו. כל... כן, איך איתכם בזה? באמת שהוא יעשה פתיח, כאילו יש משהו מעניין בדרך. אתה פשוט מטומטם. כסף. שרובכם המוחלט מכירים, והוספנו הפתעה קטנה בסוף. איקס? רגע. זה יצא מכירים דקה. הופה, מצאנו מיקרופון. בסדר, אפשר להתחיל? אלעד, אתה מוכן? אני חייב שאורי יעשה אלעד. אורי, איפה אורי? תעשה אלעד אחד. חבר'ה, אלעד אחרון. יאבא, שתי מול 500 איש. יאללה. הלוואה שמנה של 20% ריבית ל100 שנה, חיים מצוגנים למשכנתה נוחה עם קרן ופנסיה ונקודות יציאה. אני לא רוצה לקבל החלטות, לקחת אחריות ולהתחשב בנסיבות, לדעת מה אמרו אתמול בשטר השכונות, אנשים קטנים עם בעיות גדולות. אני לא רוצה להתבגר, להשאיר להסתדר, לקבל ולנגר. אני לא רוצה להתבגר, אני לא רוצה את הפוסט על הראש, 2 חוניות וילדות 3, ועד הבית, משמר השכונה, להרים עם הבנדים ולטפל בגינה. לא רוצה להחזיק מניות, לבנות חיים זה לא אומר לחיות, ללמוד להתפשר ולהגן פינות, המון מציאות אבל אין חלומות. אני לא רוצה להתבגר, כולם! להשלים להסתגר, לקבל את אני לא רוצה להתבגר, להשלים להסתגר, לקבל את זה ולוותר. אני לא רוצה להתבגר. כשהכל כבר צפוי וגלוי וידוע ואין לנו סודות, הכל בתוך הריבוע, להיות מחושב ומיושב וצפוי, לשלם את המיסים, לשלם את הביטוח. אני לא רוצה לאבד את זה ולהפוך להיות אחד כזה, אבל לא
לא קונים אותי כל כך מהר, לא קונים אותי כל כך מהר. אני לא רוצה להתבגר, להשלים, להסתדר, לקבל את זה ולוותר. אני לא רוצה להשלים, להסתדר. זוכרים שדיברנו על משהו הפתעה? משהו מיוחד, תקשיבו טוב. אני לא רוצה לסיים תיכון, כי נהניתי פה המון. זה לא מסתכם רק בתעודה, שלבת זו כבר משפחה. אתגעגע לשכבה, לטיולים, לצחוק, לאווירה, כי סך הכל זו חוויה, ועכשיו זה זמן הפרידה. שלום וברכה לכולם. רציתי להגיד שאני מאוד מתרגש. טוב, רציתי רק להגיד 60 שניות על מגילת אסתר. עכשיו, מרדכי היהודי נקרא איש יהודי למרות שהוא היה משבט בנימין ולא משבט יהודה. גם אנחנו נקראים יהודים כי אנחנו לא משבט יהודה רובנו. עכשיו, אנחנו במהות שלנו, אנחנו מודים, ויהודי מלשון מודה. במהות שלנו אנחנו יודעים להודות גם בזמנים הכי קשים. גם כשקשה וכואב אנחנו יודעים להודות לקדוש ברוך הוא. גם כשנהרס הטכני, תגיד להם. טכני. שם למעלה. מה עם הנקים שלהם? לא פועלים כאילו? רק שאני אגיע בסופו חבר'ה, בואו נסיים פה. בכל מקרה, יהודי זה מלשון מודה, וכתוב ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון וכך. אחרי שהיה את הגזרה של המן הרשע, הגיעה השמחה של ביטול הגזרה. ליהודים, אלה שמודים, הייתה להם אורה ושמחה וששון בעיקר. אז שנזכה להיות בשמחת אמן.